ורד אהובה, וולקאם, וולקאם, וולקאם. וואו, אני ממש מתרגשת לראות אותך, באמת. לקחתי נשימה קודם, כי איבדתי על הפנים שלך, ואת את לא פה. איפה את? אני בניו יורק כבר חודש. עוד מעט אני חוזרת קצת לארץ ואז יוצאת לעוד מסע חשוב בעיניי להודו. אבל אני עובדת בארץ, אבל אני במקרה יצא כך. עכשיו ספרי לי, אני בניו ספרי לי יורק. על המסע שלך, על המסעות שלך, אה, ספרי. אני קודם כל אגיד לך תודה רחלי שהזמנת אותי, זה מביך אותי, אני אף פעם לא עולה למדיה, אני אף פעם לא מתראיינת, אני כאילו מרגישה מה יש לי לתת, אבל זה הזדמנות, אז אני ככה גם בתודה עמוקה לך על ההצעה והפנייה וההזדמנות הזאת. אז אני אגיד שבימים אלה ממש בארבע שנים האחרונות אני מנהלת מרחב צפון של עמותה עמך בנפשנו שנותנת מענה לאוכלוסיות עם טראומות, ובימי המלחמה נתנו מענה ל-1,600 מטופלים רק בצפון, מענה טיפולי, פסיכולוגי, קליני, משמעותי ביותר. אנחנו מומחים בטראומות, התחלנו מניצולי שואה, זו עמותה שהתחילה בעבודה עם ניצולי שואה ונותנת מענים טיפוליים לאוכלוסיות עם טראומות מורכבות. אז אתם מתארות לעצמכם מה היה לנו השנה, שנה כל כך מורכבת, ויחד עם זה המוכנות של המטפלים להיות שם כשהם בעצמם עברו אסונות חיים ומורכבויות ועדיין יצאו ללמידה משותפת כדי לתת את המענים המדויקים למה שנדרש. במקביל אני בדיוק יצאתי הבוקר מזום, אז אני גם עוזרת בכובע האחר שלי. אני פתחתי מענים לנערים בסיכון, נערים ונערות בסיכון. הייתי 15 שנים סגנית מנהלת כפר הנוער נירים, הקמתי את שירת הים ואת נירים בערים ואת נירים במדבר, הובלתי נערים מהכלא למסעות במדבר כדי שיחזרו לתחושת מסוגלות ו, ו, ואמונה בעצמם, כדי להכניס אותם לחזרה נורמטיבית לחיים, שזה עבודה שעד היום היא חלק גדול מהעשייה שלי. וגם לשמחתי אני מלווה פרויקט כזה במגזר הערבי, למשהו מדהים. כשהוא יצא לה אני אשמח לעלות לה ולפרסם אותו, כי הוא יהיה הפרויקט דגל שלנו ממש באקסל מעל נצרת, משהו גדול ממדים. אז זה מאוד מרגש אותי. אני יוצאת להודו כי נקראתי לעזור בבית הלב. זה בתים שהקימו, זה לפעמים בתים יהודיים כאלה ולפעמים זוגות שהקימו בית שנותן מענה לאוכלוסיות ישראלים שמטיילים ונמצאים ורוצים איזושהי חברות משותפת, ונקלעו למצב שהגיעו להם הרבה מאוד חבר'ה, גם צעירים גם פחות צעירים, שזקוקים לעזרה, נפגעי נובה, חיילים משוחררים, חיילי מילואים, משפחות שהתפרקו ונמצאים במצוקות מאוד גדולות. ובעצם הם פותחים, אני נוסעת ספציפית לדרום הודו, הודו היא ארץ אהבתי, אז אני הרבה נמצאת שם, לפחות פעמיים בשנה בכל מיני מסעות. אז גם הוזמנתי לקומבמלה עם מורה מיוחדת שביקשה ממני להצטרף, אבל בעצם הסיבה העיקרית שלשמה אני יוצאת היא כדי לתת להם, לראות איך אנחנו מחברים אותם למענים דרך נוהל חרדה שנותן ביטוח לאומי בארץ, למענים טיפוליים מתאימים. וככה בהיותי בניו יורק אני גם קצת מנסה בדלת אחורית לגייס להם כספים, כי הם עושים ממש מצווה גדולה, ומעשים, הם פשוט עושים הרבה מאוד עבודות ריפוי ושחרור וניקוי, והם אנשים פשוטים אבל מדהימים, ואני מקווה לתת להם את הבמה גם. יחד עם הכל אני נורא מובכת מהמעמד הזה, כי בעיקר אני מרגישה תלמידה. בתוך התקופה הזאת עשיתי הרבה מאוד למידה וקיבלתי הרבה עזרה כדי למצוא את הדרך למיינד השקט, והבעיר זו תקופה מאוד קשה. אני כן אגיד משהו על הרקע שלי ואיפה חשוב לי גם היה לעלות כאן. אני בת לאבא שהוא פדוי שבי, ובתקופה הזאת אני נפגשת גם עם משפחות חטופים. גיליתי כמה הניסיון שיש לי מצד אחד יכול להיות לעזר, מצד שני כמה
אני אקרא לזה החתך, או השבויים של פעם, או המשפחות שלהם של פעם, הם גם עברו במלחמה הזאת עוד רובד ועוד שכבה של מפגש עם תכנים מאוד לא פשוטים. זאת אומרת, המלחמה הזאת פגשה אותנו, בכלל את מי שלא, גם בהיותי מטופלת הרבה מאוד שנים נדרשתי לעצור ולהתבונן ולקבל עזרה כדי להצליח להביא ריפוי, שחרור, ניקוי לדברים שלא ידעתי אפילו שהם קיימים, למרות שאני עושה עבודה טיפולית הרבה מאוד שנים. אז ככה המפגש הזה הביא אותי לעזור למפגשים אחרים של אנשים אחרים שנדרשו לעוד רמה של ניקיון ושחרור וטיפול, כל מה שאפשר. העוברת, את יודעת, אני הכרתי אותך בתור מישהי שבאה לרקוד איתי ביודנסה, ואני, איך שנכנסת לאולם, אני ממש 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 הרגשתי את האורה, את האור הגדול הזה שאת, ועכשיו את ככה ב5 דקות פרסת עולמות של עשייה ונתינה ואהבה והחזקה וחמלה והקשבה, ואני רוצה שתיקחי דבר אחד, ככה מכל הקשת הגדולה הזאת שהבאת עכשיו, דבר אחד שממש ממש חשוב לך יותר שישמעו אותו, חשוב לך יותר שייתנו לו, אוקיי, אני רואה, אני מרגישה את את יודעת, אני לא מרגישה שאני אשת בשור, רחלי, זה קצת התנתק נראה לי. לא, לא, הכל טוב, אני רואה אותך. אוקיי, אני לא מרגישה שאני אשת בשורה, אבל יש משהו שבמסגרת הלמידה שלי אני שואלת הרבה שאלות, ולשמחתי פוגשת הרבה מאוד אנשים שבאים, וכמו שאת מספרת על הביודנסה, שזה מרחב שהוא מעבר לריקוד, הוא ריפוי, הוא מגע, הוא שחרור, הוא ניקוי, הוא אנושיות, הוא חיים, הוא מאפשר חיים שיש בהם איזשהו חופש שאנחנו כל כך כמהים לו. בעצם למה אנחנו כמהים? אנחנו כמהות לפיספול מיינד הזה, השקט אבל גם השובב, ואיפשהו בתרבות הישראלית יש לי תחושה שהרבה דברים אנחנו מקדשים, אבל לפעמים, הרי גדלנו עם, אני מאוד אוהבת את הארץ, אני אוהבת את היהדות, אני מוצאת שם הרבה מאוד מקורות שאני אומרת, היי, זה חלק מהמקור שלנו, זה חלק מהקיום שלנו. ואז בתקופת הקורונה אני זוכרת שכל הזמן הלכה איתי משפט של אמא תרזה שאמרה שבחברה המערבית, אחד הנגעים של החברה המערבית זה שאנחנו עושים משפחות קטנות מדי. אני זוכרת שבתקופת הקורונה כל הזמן דיברו על המשפחה הגרעינית, ו, ו, וכאילו היה איזושהי נטייה עוד יותר לסגור ועוד יותר לצמצם, ומי שבמשפחה הגרעינית שלי ומי שלא. ואני באותה תקופה הוצאתי את הנערים, קיבלתי אישור היה אז סגן שר משרד הפנים גידי, סליחה שאני לא זוכרת את שם משפחתו, והוא נתן לי אישור אחרי שנים שכתבתי את התוכנית לקחת נערים מהכלא דרך נירים, דרך כפר הנוער, ועם חבר'ה שעזרו שם מכל מיני מוסדות, וגייסנו עובדים והובלנו אותם במדבר, ופתאום לא רק שהם לא היו בתא הקטן המבודד מחוץ גם הם למשפחה הגרעינית, פתאום הם היו בחיבור האלוהי הזה של אחד לשני, פתאום היה משהו רחב. והנטייה הזאת לצמצם, אני חושבת שאחד הדברים שאת מביאה הרבה מאוד פעמים זה את ההרחבה, את המקום הרחב, מעבר לחיבתיות ומעבר לתנועה שפותחת, אלא ממש תחושת חיבור ושייכות. אתם יודעים, את יודעת רחלי, אני נמצאת במנהטן אני כאן לאיזושהי משימה, אבל אני פוגשת הרבה מאוד ישראלים צעירים שבאים ללמוד כאן בקולומביה יוניברסיטי את כל הנושא של ה-AI,
אני יושבת בערבים שלמים סביב וזה מרתק, תקשיבו, וואו הדור הזה גאון, הם יודעים כל כך הרבה, אני פגשתי איתם מהם שיעזרו לי להיפגש אני רציתי לעשות מפגש בין כל מיני אנשי רוח שאני כל כך אוהבת, שיעשו לי את זה כפודקאסט ואנחנו מתלהבים ובונים דברים, ואני רואה שבסך הכל הם מגיעים לאיפה שאני נמצאת, אני מכינה ארוחת ערב, אבל מה אתם באים לכאן? מה יש לי להציע לכם? ומה? אבל את רואה אותם כל כך, גם הם בתוך העולמות שלהם, את יודעת שכדי לפנות למישהו, הם שואלים את ה-ChatGPT המתוק הזה, איך כדאי לפנות אליו כדי שהוא ישמע אותי ויבין אותי ושזה יתקבל אצלו, בין human beings, כאילו הם שואלים את זה, ואז הוא אומר, ואז הם שואלים אותי, צ'אטי אמר שכדאי לי לפנות אליו כך, זה יותר יישב, מה דעתך? ואז אני אומרת את דעתי, ואז אני קולטת, הם מאבדים את האינטואיציה, אבל גלשתי רגע כדי להגיד, החיבור הזה שכולנו מבקשים, האחדות הזאת שכולנו מבקשים, זה לא רק האחדות שאנחנו היום פוגשים בארץ כאמירה חברתית, אלא זה בקשה להתרחבות, לכניסה, להפסיק עם הדבר הכל כך מצומצם הזה, אתם, אנחנו, כן המשפחה הגרעינית, לא המשפחה, כן שלי, כאילו הבנות שלי, יש לי 3 בנות, הן נוהגות לומר עליי אימא, אבל דת המשפחה היא כבר לא, היא לא מאמינה בדת המשפחה, כאילו זה לא או שיש לי את המשפחה או שאני מתה, כאילו מה זה? מה זה הדבר, לאן זה נלקח המקום הזה שפעם זה היה שבט, אחר כך משפחה, אחר כך משפחה גרעינית, אחר כך אנשים לבד, ויש משהו בבקשת הרחבה הזאת, אני חושבת שזה הדבר המשותף לפרויקטים שלי. וכשהיום בבוקר הייתי בזום עם איזה מכינה מדהימה פותחים ברוח הערבה קוראים להם, בערבה, והם ביקשו עזרה מקצועית סביב תכנים מקצועיים, החזרתי אותם רגע לבחינה הזאת של איך מרחיבים, איך קודם כל מרחיבים, כי הם ישר הביאו מי שייך, מי לא שייך, מי יכול, לא, קודם תרחיבו. הדיוק מגיע, כשהייתי מוציאה מסעות בהתנדבות 2 בשנה להודו, אז היו שואלים אותי, את פוגשת קודם את הנשים? הייתי מוציאה 2 בשנה בהתנדבות מסעות נשים להודו, היו שואלים אותי, את פוגשת את האנשים לפני המסע, את עושה להם רעיונות, איך את יודעת? והייתי אומרת לא, אז היו שואלים אותי, למה לא? והייתי אומרת, כי מי שמדויק יגיע, מי שהם, כאילו יש, אותו דבר בפרויקטים שלי עם הנערים, בתקופת הקורונה הייתי מראיינת אותם, הם היו בכלא, בזום, והייתי פותחת עיניים, והייתי שואלת אחר כך את הנערים, תגידו, למה בחרת להגיע? לא סיפרתי לך כמעט כלום. אז אחד הנערים האריתראים, נער מאריתריאה חמוד שבקושי ידע עברית, אמר לי, אבל היה לך עיניים, היו לך עיניים, הם קראו לי, הם היו טובות, וכאילו אני אולי אומרת, זה כל מה שצריך, עיניים טובות, והתרחבות, התרחבות, ואז תיכנס המוזיקה ותניע אותנו לאן שצריך. אז את מבינה למה בחרתי בך לפודקאסט המנהיגות? למה בחרתי בך, ורד? אני לא הבנתי וגם שאלתי אותך מה לי ולמנהיגות, אני בסך הכל אוהבת אדם ואני קשובה, אני לא רואה בעצמי מנהיגה, עושה הרבה טעויות אבל משתדלת, עושה הרבה עבודה גם, הרבה למידה, גם פה בניו יורק עם כל המשימות אני לפחות 3-4 שעות ביום לומדת וחשופה. אחד הדברים שאני אספר עליהם במסגרת הזאת, פגשתי הרבה אנשי זק"א במלחמה, נתנו להם מענים טיפוליים והם היו חשופים לדברים שהדת לא יכולה לתפוס, ואני לא דתייה, אני אמונית, ככה אני אומרת, אני לא דתייה אבל יש בי אמונה, אני אוהבת את האלוהות, והרגשתי שהם, והסברתי להם למה חשוב שהם יקבלו טיפול לפי הפרוטוקול כדי שהטראומה לא תחקק, אבל הרגשתי שהם סמכו עליי והפקידו אצלי סיפורים שהם אמרו שאי אפשר, אסור לספר אותם, יש מושג כזה למדתי השנה של סיפורים שאת שומעת
וזה זה לא, זה כאילו בינם לבין האלוהות, זה במסגרת התפקיד והשליחות שלהם, הם הרגישו לי מנהיגים, הם הלכו עם הדבר הזה כל כך חזק, הם בשאר רוח, ואני ידעתי שהופקד אצלי משהו מאוד גדול, ובשנה הזאת פגשתי עצב, ממש, לפעמים יש לי פסיכואנליטיקאי שמלווה אותי כבר 23 שנים, זקן, חשבתי שהוא כבר, אחרי 5 שנים הוא יפרוש, אבל כבר 23 שנים הוא מלווה אותי, ושאלתי אותו, מה אני עושה? מה אני עושה עם כל העצב הזה? אני צריכה למצוא קודם אני דרך, כי אני מובילה אנשים לעזרה וטיפול וריפוי ושחרור, אבל מה אני עושה? הייתי בצונאמים של עצב, ואז הוא אמר לי, תמשיכי לעשות את מה שאת עושה. אז שאלתי אותו, מה אני עושה? אז הייתי באותה תקופה, עוד היה אפשר לנסוע לכנרת, הייתי נוסעת 3 פעמים בשבוע לכנרת, צפה על המים, הייתי לבד, אני והבריאה, צפה על המים, שעות צפה, כמו איזה צב ים כזה ולא זזה, ונותנת למים לשטוף, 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 אבל עדיין הרגשתי שהפקידו בידיי, כי הרגישו שאפשר משהו מאוד גדול, ולא ידעתי מה לעשות עם זה. והייתי במסע באמצע מלחמה, נקראתי לאיזה משימה בהודו גם, לאיזה משהו ואז עשיתי גם מסע אישי, וככה, ופגשתי מורים, ושאלתי, וידעתי שלא, זה לא המקום שאני מפקידה. ואז הגעתי לניו יורק, ופתאום היה לי מאוד ברור, מאוד ברור מה אני עושה עם זה. בגלל זאת זה לא מנהיגה, זה כאילו באיזה קשב, שאז יש לך בהירות, ואז את עושה, ואז יש חופש מאוד גדול, זה כמו, את הולכת עם המשהו הזה, ואז הלכתי לרייבי מלובביץ', לאוהל שלו, ופשוט פגשתי שם, ולא ידעתי מה, ולא תכננתי מה, ופגשתי שם איזה מלאכית, ובלי מילים, וידעתי שהעברתי את זה הלאה. זאת אומרת, לפעמים זה נראה פעולות גדולות, אבל לפעמים אני אישה, לא יודעת איך לקרוא לזה, אמונית, אין לי מושג, אז אני מרגישה אין דבר כזה מנהיגה אלא תלמידה, אולי זה הדיוק, אולי קשובה, אולי ערה חברתית, אולי ערה פנימית, אולי מקבלת עזרה, זה הרבה עזרה יש לי מזל לקבל. אז מה היא מנהיגה בעינייך? מי כן ככה נותנת לך השראה להנהגה? אני מחפשת את מה המנהיגות זה הנשיות. מנהיגות בכלל? תראי, בהנהגה יש משהו סוחף. אני שואל את עצמי, נגיד הייתה לי תקופה שלא יכולתי לעזוב את הבעל שם טוב, כל הזמן קראתי את הבעל שם טוב, הבעל שם טוב ביקש למידה מתוך שמחה, והוא סחף אחריו והוביל לעולמות נסתרים ולקח לכל מיני מקומות, ומה היה בו שאפשר ללכת אחריו, אוקיי, מה היה שם שאפשר את הדבר הזה? היה שם איזושהי אותנטיות וניסיון מאוד, הוא לא יצא החוצה לפני שהוא נכנס פנימה מאוד רחוק, אני אקרא לזה, כי אני לא יודעת מה למעלה, מה למטה, מה עמוק, אני לא יודעת את כל הטרמינולוגיה הזאת, אבל כמו את נדרשת לצאת, לפני שהתחלתי להוביל קבוצות או בהתנדבות או יצאתי בעצמי ופגשתי והייתי, אבל כשיצאתי עם נשים לא ידעתי לאן בדיוק, כי לדוגמה בהודו כל יום צופה לך משהו חדש או מפגשים שאת בכלל לא תכננת, אבל יש איזה פתח לב, ואני חושבת שמנהיגות זה ערות, זה פתח לב, זה אותנטיות, זה הרבה עבודה והרבה קשב ומוכנות לראות מה אחר צריך. זה גם להיות במודעות לעצמך ולדעת שמה ולהתרחב ולעבוד על המקומות שאת, לדוגמה, יש לי איזה נוסחה כזאת שאני אומרת, כשהדברים הולכים לכיוון לא טוב, סימן שיש בי אשמה לא מודעת.
אז אני רואה שיש בי אשמה לא מודעת, אז אני עושה עם זה עבודה, אני מבקשת עזרה, ורק אחר כך אני מרגישה את רמות החופש, ואז אני רואה שכשאני ברמות חופש, אוי, פתאום משהו נפתח פה ונפתח שם, והם מבקשים ממני, ואז פתאום משהו, אני אף פעם לא מרגישה שאני עובדת קשה, או אני אף פעם לא מתאמצת, אני לא יודעת איך להסביר את זה, זה כאילו כמו, ובתקופות שאני עוזבת הכל אחרי 13 שנים בנירים בכפר שכל כך אהבתי והיה הבייבי שלי עם כל הפרויקטים, החלטתי שזה it's about time ואני מסיימת ונפרדת והם היו מה ולמה כי ידעתי שזה הזמן, ואז שאלו אותי אבל לאן? ידעתי שאני אעשה רגע, אני אחזור רגע למערה והדברים יגיעו כשיגיעו וכשמשהו יתבקש, כאילו משהו, ופתאום קראו לי ואמרתי לא לא עוד רגע אבל אז פתאום מצאתי את עצמי כבר בתוך, אז אני לא יודעת, אני בעיקר אמונית ואני מאמינה שכולנו לא יודעת זכינו לאותו, אבל זה באמונה שלי את יודעת, לבורא ולחיבור כמו שהבת שלי עברה איזה משהו מאוד לא פשוט בצבא ואז הייתי צריכה, רציתי לעזור לה ואמרתי לה בואי תשתתפי איתנו באיזה מסע לאיזה מערה ויחזרו לך אולי הכוחות ואז היא אמרה טוב נו אתם עם השטויות שלהם והצטרפה ואז היא אמרה לא לא אני לא נכנסת אז אמרו לה טוב תשבי בחוץ והיא תשבה בחוץ ואז היא אמרה לנו וואו סליחה על הביטוי, החרא הזה עובד היא אומרת לנו, אז אמרתי לה אולי אבל רק זה עובד כי יש לך את הכוחות האלה ואז אחר כך הלכנו למערה נוספת ואמרנו לה אולי את רוצה להצטרף גם פה אז היא אמרה לא אני אהיה בחוץ ואז יצאנו ופתחתי אליה עיניים וחשבתי הנה עכשיו היא תבוא באפי אפי ואז היא אומרת מה זה כל מה שקיבלתי מקודם נלקח ממני כאילו מה זה לקחו לי את הכל אז אמרתי לה נכון אבל יש לך את זה בתוכך וזה קיים בך ויש לך את היכולת להתרחב שם ולדעת שזה יילקח וזה יילקח אבל זה קיים בנו כל המנעד הזה והכאב והשמחה והדרך שאנחנו עושות לשחרר את הסבל הזה של כולנו קטונתי איי, קטונתי, גדלת מאוד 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 מאוד. הזכרת את הבת שלך, ואני יודעת שגם הבת שלך מובילה עכשיו ממש כן משהו מאוד מאוד חשוב. כן, אבל זה מביך אותי, כי זה קצת נחת. יש לי הרבה נחת מהבנות, שלושתן, אחת אומנית, זה הגדולה והקטנה, לומדת רפואה בעתודה, אבל האמצעית היא סיימה לימודי, מה שקרה זה ששתי הבנות הגדולות שלי, בשישה באוקטובר, הבת הגדולה שלי הייתה אמורה להיות בנובה, היו לה כרטיסים לנובה, אבל אבא של רונן, אבא שלהם, הוא חלה, והיה בערוב ימיו ורונן היה אמור לנסוע עם האמצעית שלנו לבדוק לימודי המשך בקולומביה יוניברסיטי ואז בגלל שאבא שלו חלה אז הוא ביקש מהגדולה ללוות את הבת האמצעית ואז הם שתיהם היו בשישה באוקטובר בניו יורק ואז התחילה המלחמה והם התקשרו אליי ושאלו אותי מה לעשות ואמרתי להם תלכו לשגרירות ותבדקו איזה עזרה צריך לעשות. יש עזרה, אתן נדרשות לעזור. ואני בשוק, אני בסך הכל אמרתי את הדבר הזה, והם פשוט פתחו חפ"ק בקונסוליה. הם גייסו 15 עם החפ"ק, לא לבד. 15, האמצעית ניהלה את זה, והגדולה הייתה אשת שטח שלה, הם גייסו 15 מיליון דולר, והם שלחו מטוסים לארץ, והם עשו פרויקט מדהים, ואז הם חזרו לארץ במילואים ופה ושם והם חזרו אחרי 5 חודשים 4 חודשים משהו כזה ואז עשו מלא מילואים וכל מה שהם יכלו לעשות וקיבלו את הבת האמצעית להיות איך זה נקרא ככה היא נציגת ישראל בוועדה לכלכלה חברה וקיימות באו"ם אז כן עדנה זכות זכות גדולה מאוד, זכות גדולה, והכל כן הם ינקו ממך, מהאור הגדול שאת, ורד, את מאוד מאוד מיוחדת, את בנתינה בלתי פוסקת.
את בנתינה בלתי פוסקת מהרגע שאני מכירה אותך. מהרגע שאני מכירה אותך, את כל פעם, אני לא יכולה לבוא כי אני נמצאת שם ואני נמצאת שם ואני עוזרת לו ואני עוזרת לו, וכל כל פעם כזה אני אומרת תודה, תודה שיש אנשים כמוך בעולם הזה. תודה שיש אנשים באמת, באמת, ורד, את כל כך צנועה, את כל כך צנועה, את מובילה כל כך הרבה מהלכים, ואת מובילה מהלכים טובים שעושים טוב בעולם. יש, את יודעת, יש הובלת מהלכים שהולכים לכיוון התנאטוס. את מובילה מהלכים לכיוון הארוס, לכיוון החיים. רחל, יש גיבורות לך את זה ענק. ביותר מביך, זה הכי, אני אוי, נהנית להביך אותך, זה לא מביך. זהו שזה תראי, לא מביך. ורד, אני תראי, רוצה שתדעי, רגע, חשוב לי לומר לך, שהמקום הזה של להיות בגדולה שלנו, זה כוח שלנו, וזה לא נובע ממקום של אגואיסטיות, או להראות את עצמי או לא. את עושה דברים חשובים. כולם, כל העולם צריכים לדעת מזה. אז זה לא במקום של הבכה, אלא במקום של גדולה. אני חושבת את הגדולה שאת. קודם כל, תודה. אני לא מרגישה כל כך גדולה, ואני אגיד שנולדתי, את יודעת, הייתי בת 5 כשאבא שלי חזר מהשבי, פצוע קשה מאוד, הייתי חשופה, ואני חושבת שאחד הדברים שקיבלתי זה לא לפחד, וזה כל הסוד אולי, כי הייתי חשופה לזוועות. בגיל 5 הוא שיתף אותי בסוג העינויים, ושאלתי אותו ברבות הימים אבל למה? ואז הוא אמר לי כי את ראית, את היית ילדה חוקרת, את היית ילדה סקרנית, את היית ילדה שואלת. אני לא יכולתי להגיד לך הלסתות שלי מרוסקות כי חייכתי, אני לא יכולתי להגיד לך אין לי כל מיני, אוקיי, אני לא ארחיב. ואז קיבלתי מתנה של קרבה וחיבור ומעבר לפחד באמת. ואני חושבת שאת יודעת, אחד הדברים, כי אנחנו מקבלים כל אחד מאיתנו כל מיני גיפטים, מתנות, איך אנחנו ממשיכות, את יודעת, אחד הדברים, פתחתי אצל הרייבי, פתחתי, כאילו אמרו לי תפתחי תראי מה את מתבקשת, ואני לא, עדיין אני אצא לחקר של זה, אבל היה כתוב שם שבנועם ידיה תכוננו, בנועם תכוננו, ואחר כך סודות נסתרים התבקשתי, ואני חושבת שהרבה נסתר, ולצאת למסע הזה מתוך סקרנות ונועם, ולהשאיר את הפחד בצד, זה מתנה מאוד גדולה. ואת אומרת, אני חושבת שהדבר היחידי שהם ינקו מאיתנו, מההורים, מהסביבה, מהחברה, אנחנו גדלים בטבע, ואנחנו שמחים בטבע, ויש תנועה, ויש אותנטיות, ויש פשטות, אבל גם יש קדמה, ויש סקרנות, ויש חקר, ויש שאלה, ויש ידיעה שבאמת כולנו סובלים. באמת אנחנו חשופים לכל כך הרבה קושי. בישראל זה פתוח ונמצא, אבל אני הגעתי לניו יורק פה, אני נמצאת בלב מנהטן, באמת, ואני יוצאת, אני לא צריכה לצאת החוצה, כל הרעש של הסבל, מה שקורה שם עם כל ההומלסים מגיע, ואני מסתכלת ואני אומרת, משהו לא בסדר בי, כי בישראל זה היה שלי הסבל הזה, ופה אני מרגישה זה זר לי, האזעקות האלה לא משפיעות עליי, והצרחות האלה זה לא שלי, אני אטומה כי במידתיות. אז אני חושבת שלהיות ערה לזה, לתנועה שקורית לי, ואיפה אני אטומה, ואיפה אני פותחת, ואיפה אני מגדירה סגור מדי שלי, ואיפה אני צריכה לפתוח את השלי, זה מה שלי, שום דבר לא שלי, אני יודעת למה אני כאן. אז את יודעת, יצא הגורל ואפשרו לי וקרה, אז אני חושבת שחלק גדול בחיים האלה מעבר לאשמה ומעבר לסליחה שאנחנו נדרשות, שמאפשרת אהבה לעצמנו, לאחרים, זה באמת להסיר את הפחד ולראות בעיניים, גם כשאחר לידי כואב, זה מה מתאפשר שם, מה אנחנו יכולות. ואני רוצה להגיד לך רחלי תודה גדולה גדולה גדולה, אני מעולם לא עליתי למדיה, אני לא חושבת שאני אעשה את זה עוד הפעם, אבל אני אוהבת אותך ואני מודה לך,
ואת אור גדול בשבילי. תודה רחלי, ממש גדולה.